שלום לכולם, ברוכים הבאים לרעיון שלי עם עדינה בחר, דיאטנית קלינית. אני ציפי לבנה, אחות יועצת מוסמכת להתמכרות לסוכר, והחודש הזה, חודש נובמבר, שהוא חודש המודעות לסוכרת, אנחנו יוצאות בפרויקט של חודש נובמבר מתוק ללא תוספת סוכר. חודש שאתם יכולים לאתגר את עצמכם ולנסות חודש אחד באמת לאכול בלי תוספת סוכר במזון שלכם. להנחיות על איך עושים חודש נובמבר מתוק ללא תוספת סוכר, אתם יכולים להירשם ולקבל את ה-PDF שלנו שנותן את כל ההנחיות. ובמהלך החודש הזה אני מראיינת כמה אנשים שהם גם יקרים לליבי, וגם אני מעריכה אותם מאוד ברמה מקצועית, וגם יש להם הרבה מה לומר לגבי החיים חופשיים ללא תוספת סוכר. וכאן איתנו היום, ותודה רבה עדינה שאת מקדישה לנו את הזמן הזה, יש לנו את עדינה בחר שהיא דיאטנית קלינית מומחית לסוכרת ותזונה קטוגנית. היא יושבת ראש עמותת עתיד, שזאת העמותת הדיאטנים בישראל, והיא גם דיאטנית קלינית במרכז DOC, שזאת מרפאה רב מקצועית לטיפול בסוכרת. אז עדינה, ברוכה הבאה, ואיזה כיף שהצטרפת אליי היום. תודה רבה על הזמן שאת מקדישה. ועדינה, קודם כל אולי תספרי לנו קצת על עצמך, מי את, איך הגעת בכלל לעניין הזה של המומחיות שלך בתזונה קטוגנית. בוקר טוב ציפי, ותודה על ההזמנה לרעיון בחודש מאוד משמעותי. אני דיאטנית כבר 3 עשורים, לא נעים להגיד את זה, אבל זה עברו השנים, ואת האהבה שלי לסוכרת אני חושבת שרכשתי לפני 13 שנים, שהשתתפתי בקורס של המועצה הלאומית לסוכרת. זה קורס שנתי שהוא פשוט נותן לך המון ידע והמון כלים לעסוק בטיפול במחלה, מכל היבט כמעט. ומאותו רגע חלמתי לעבוד במרפאה רב-צוותית, והיום אני עובדת במרכז DMC, שזה Diabetes Medical Center, זה מרכז שיש בו גם טיפול של רופא וגם של אחות וגם של דיאטניות, ובאמת, הם עושים שם מחקרים, זה החלום בעצם, לעבוד עם אנשים שאני יכולה לראות את ההשתנות שלהם ואת ההתקדמות שלהם ואת היכולת שלהם בעצם לנהל את המחלה שלהם. ואם פעם חשבנו שסוכרת זה מחלה, סוכרת סוג 2, זה מחלה או סוכרת מבוגרים כמו שקראו לה פעם, כן. זו מחלה שהיא פרוגרסיבית, שהיא מתקדמת עם השנים, ואין מה לעשות, אלא רק להוסיף טיפול תרופתי. היום אנחנו יודעים שאפשר לעשות דרמות, ופשוט לגרום לנסיגה של המחלה. צריך להגיד את זה בזהירות רבה, כי זה לא ריפוי של המחלה. סוכרת לא עוברת, מה שנקרא. זו מחלה כרונית, שברגע שמורידים את הפחמימות, היא משתפרת ללא היכר. זה תלוי מתי באים, יש משמעות מאוד גדולה לתזמון של המחלה, ואני ככה, אם יהיה לנו זמן, אז אנחנו נדבר על תיאורי מקרה שהבאתי, אבל כשהמחלה מתחילה ורוצים לשתף פעולה ורוצים לרכוש את הידע, ואיך אני אומרת, עושים מה שאני אומרת, מה שאני ממליצה, עושים את זה ביחד, כמובן, זה בשיתוף עם המטופלים שלי, אני אף פעם לא מכתיבה, למרות שבדיאטה קטוגנית אני חייבת לומר שיש יש כאילו את הכללים האלה, שברור מה נכנס לתזונה ומה לא נכנס לתזונה. אבל זה לא מותר ואסור, אני פחות אוהבת להשתמש בביטויים האלה. וזה לא קורה שום דבר, אנחנו לא אלרגים, למרות שמהנקודת מבט שלך, יכול להיות שאסור לגעת בדברים מסוימים שגורמים לנו בעצם להתמכרויות, או לכל מיני דברים שאנחנו מתקשים להפסיק. מתקשים להפסיק כשמדובר בבריאות של בן אדם ורמות סוכר, אז כדאי להפסיק. בעצם את אומרת שזה אי אפשר לרפא את המחלה ואפשר לעצור את ההתקדמות שלה, זה לא בהכרח איזשהו נתון שאין מה לעשות איתו שהמחלה תתקדם ותסתבר. לגמרי, אפשר לעשות נסיגה, מה שנקרא להושש את תאי הלבלב. ואני פוגשת את זה אפילו עם אנשים שיש להם טייפ 1.5, כאילו סוכרת שהיא בין 1-2, שיש כבר מרכיב של פגיעה בתאי הלבלב, אז כאילו כמו בן אדם שמתפקד עם כליה אחת,
אנחנו רואים אדם שנפגעו לו תאי הלבלב, ובזכות התזונה והפעילות גופנית, כמובן, אורח חיים בריא, הפחתת סטרס, כל מה שקשור באורח חיים בריא, שינה טובה, לפעמים טיפול תרופתי, אין, לפעמים צריך טיפול תרופתי, אז אנחנו רואים שיש, הבן אדם מסתדר עם הרזרבה שנשארה לו בלבלב, והוא מתפקד כמו אדם בריא. שהלבלב זה האיבר שמייצר את האינסולין, כן? נכון. רק לזכור שברגע שאני חוזר חזרה, שברגע שאני עושה נסיגה בהתנהגות שלי, אז הנסיגה של הסוכרת היא זמנית, היא חוזרת. ברגע שחוזרת... כל עוד שעושים את מה שכאילו את ממליצה ואת ההמלצות, ובאמת הולכים אחר ההנחיות, יש את כל הסיכויים בעולם שאפשר ממש... כמו שאת אומרת, לשפר פשוט את התפקוד של הלבלב, ואפילו להוריד טיפולים ולהגיע לרמות סוכר מאוזנות. זה בעצם מה שאת אומרת. שבעצם אני מבינה כאילו מהשיחות שלנו, שהלא מעטות שיש לנו, שאחת מהדרכים היעילות שאפשר לעשות את זה, זה על ידי התזונה הקטוגנית. אז אולי תסבירי לנו מה זה בכלל תזונה קטוגנית. תזונה קטוגנית היא תזונה שבה אנחנו אוכלים כמות מספקת של חלבון, ואני אומרת את זה כדבר ראשון, כי על זה אני שמה לב דווקא, שזה בערך 20% מהקלוריות, זה תלוי בבן אדם, לפעמים זה מגיע ל-30% מהקלוריות, ויש בה הגבלה בכמות הפחמימות למינימום האפשרי. אנחנו מדברים על בין 20 ל-30 גרם פחמימות ביום, רק כדי לסבר את האוזן, בתפוח בינוני יש 20 גרם פחמימות. אז זה הגבלה ממש ממש חמורה של פחמימות, זה אומר פרידה מלחם ודגנים ומקטניות ומפירות, הרבה דברים שם מכל העולם של הפחמימות לא שייך לאכילה. מה שאנחנו כן מקבלים זה את הזכות ליהנות ממאכלים שיש בהם גם כמות לא מבוטלת של שומן, אבל המקור העיקרי יהיה החלבונים, שזה בעצם האוכל. כאילו, אם אנחנו מדברים, אז אנחנו, אם אנחנו נשתף רגע את המצגת שלי, על מה, על איזה אוכל אנחנו מדברים, אנחנו מדברים על אוכל אמיתי. אז בעצם אנחנו מתמקדים בבשר, בביצים, בעוף, בדגים, לצמחונים אפשר להסתדר עם גבינות שמנות ופשטידות למיניהן, אבל זה מרכיב את הארוחה. ברגע שיש לי בשר בצלחת, ואנחנו רואים פה, בתמונה זה דווקא מסתדר יפה שיש בעיקר בשר וקצת ירקות, כי גם בירקות יש פחמימות, ולכן אנחנו מוגבלים אפילו בירקות. בעצם בהגבלת פחמימות, מה שקורה בגוף, אנחנו נאלצים לעבור לשריפת שומן, כי הדלק העיקרי של הגוף שלנו, אנחנו רגילים, וגם אנשים שמעו את זה לא מעט, שהמוח שלנו שורף סוכר, וככה עובד הכי טוב. אבל כשאנחנו כבר נעשים במצב של עודף משקל וסוכרת ומחלות מטבוליות, שהגוף לא עובד טוב, אז הכל תקוע, אין לו אנרגיה. אתה אוכל סוכר, והסוכר נתקע בגוף, ואתה לא יכול לנצל אותו לאנרגיה, כי הוא גם הופך אחר כך לשומן, ואז אתה מסתובב עם המון המון אנרגיה בגוף, ואין לך מה לעשות איתה. ורק כשתוריד את הפחמימות, בעצם ייפסק המעגל הבלתי נגמר הזה של אכילת פחמימות, הפרשת אינסולין, בשביל לטפל ברמות הסוכר בדם, וגם אינסולין אפשר לקרוא לו הורמון הגירה, אינסולין מה שהוא יודע לעשות, זה לפתוח את הדלת לתאים ולהכניס את הסוכר לתאים, מתי הוא לא צריך להיות מופרש, שאנחנו עושים פעילות גופנית, אז יש כניסה חופשית של סוכר לתאים, וצריך לדעת את זה, כי אנשים שמטופלים בתרופות או באינסולין, הם צריכים לדעת שכשהם עושים פעילות גופנית, שזה דבר נפלא, הם צריכים להיזהר שלא להיכנס לירידת סוכר. אבל במצב הרגיל, כשיש עודף הפרשת אינסולין, הסוכר כבר מציף את התאים ואין מקום לאגור אותו, ולכן הוא הופך לשומן. והשומן נתקע שם, ל-rainy day, מה שנקרא, ברגע שאני... יהיה במצב של רעב, אז יהיה לי מחסנים מאוד מאוד גדולים שאני יכולה לחיות 4 חודשים בלי אוכל רק ממאגרי השומן האלה. מאגרי הסוכר הם הרבה פחות גדולים, הם, בוא נגיד שזה, אנחנו מדברים על 200 קלוריות ביום ממאגרי סוכר, גליקוגן בכבד, לעומת 40,000 קלוריות ממאגר השומן בשומן, אבל לא רק, הוא נאגר גם באיברים,
ואז הוא מפריע להם לעבוד. גם אנשים רזים, אוגרים כמות אדירה של שומן, ולכן כשאני עושה את הסוויץ' הזה, כשאני עוצרת את המעגל הזה של האכילת פחמימות, אגירת שומן, אגירת פחמימות ואגירת שומן, אני בעצם, יש לי הזדמנות סוף סוף להתחיל לשרוף שומן, שזה החלום של כולנו. בעצם מה שאת אומרת זה שהתזונה כותבת, שבניגוד לאולי מה שחושבים, הרכיב של המזון שמייצר הכי הרבה שומן, זה הפחמימות. זה בעצם מה שאת אומרת. נכון, מה שאנחנו לא יודעים, זה שלא השומן משמין, אל תאשימו את החמאה במה שהלחם עשה. אנחנו לא משמינים מחמאה ללחם, אנחנו לא משמינים משמן זית בחביתה, שאלה שומנים בריאים, שדרך אגב, כשאנחנו מדברים על שומנים, אנחנו צריכים לזכור שגם שומנים שהם מהסוג של שמן קנולה, שמן חריה, שמן חמניות, שמן טירס, שהם שמנים שמתחמצנים בקלות, שמופקים מהזרעים של הצמח, הם עושים עמידות לאינסולין לא פחות מהסוכרים. אז, אבל אנחנו לא משמינים לחמה, אנחנו לא משמינים משמן זית, אנחנו לא משמינים מהשומן שיש בבשר, בסטייק אנטריקוט שהוא לכשעצמו 75% שומן. אנחנו משמינים מהפחממות שאנחנו אוכלים בעודף, והגוף נאלץ לאגור אותם כשומן, כי פחממה, אמרנו שהיא צריכה את האישור מהאינסולין להיכנס לתא, וכשהיא נכנסת לתא, היא מולקולה גדולה בהשוואה לחלבון ושומן, המולקולה של הסוכר לא יכולה להישאר שם בכמות גדולה, ולכן המאגרים מוגבלים של פחממות בגוף. אז בסופו של דבר, את אומרת שהתזונה הקטוגנית, במקום להשתמש בפחמימות כדלק לאנרגיה לגוף, הגוף עובר להשתמש בשומנים. אז במקום ליהנות מהמתוק, נהנים מהאוכל העשיר, מהאוכל השומני. זה מה שבעצם אני מבינה שאת אומרת? לגמרי. אנחנו אוכלים אוכל אמיתי, גם צורת הבישול היא חשובה, אנחנו לא מדברים על צלייה במנגל כל יום, אנחנו לא מדברים על אוכל מעובד, כי אפשר לעשות דרטי קטו, אפשר לאכול אוכל דל פחמימות ולקנות מזון מעובד. אנחנו מנסים כמה שיותר ללכת על בישול שהוא בישול במים, בישול שהוא אידוי או איזושהי הקפצה קלה, או גם אם אנחנו אופים, אז אנחנו אופים בטמפרטורות ביתיות ולא תעשייתיות, אנחנו לא מדברים על איזשהו יש פתרונות, אפשר לקנות לחמים, אפשר לקנות קרקרים דלי פחמימות, אבל אנחנו צריכים לדעת שהמוצרים היבשים האלה הם מוצרים מעובדים בסך הכל, ומיוצרים בטמפרטורות מאוד גבוהות, שזה גם מזיק לגוף. אז אנחנו מדברים על אוכל אמיתי, אנחנו מדברים על להזין את הגוף, כי תחשבי ציפי, אנחנו רוצים, אנשים באים לדיאטנית בשביל לרדת במשקל, זה ברור, זה לא סוד, אבל זה לא רק, כי אנחנו רוצים לרדת במשקל, אבל מהמקום הנכון, והדיאטה קטוגנית מאפשרת לי לקחת מהשומנים שלי. אבל אני לא רוצה לפגוע בשריר, אני לא רוצה לפרק שרירים, ואם אני לא אבין שקודם כל אני מספקת לעצמי חלבונים, ואחר כך אני מוסיפה שומנים או מגבילה פחמימות, כי אנשים שומעים דיאטה קטוגנית, הם פוחדים מהעגבניה. לא צריך לחשוש מהעגבניה. ממה כן הייתי חוששת? מלשתות את הפחמימות שלנו. נכון. אני כל כך מתחברת לזה שאת אומרת, פשוט לאכול אוכל אמיתי, וזה אחד מהדברים היפים, וגם אני חושבת שבכל סוגי התזונה, אבל בכלל כאילו, ותזונה קטוגנית זה מקום שבאמת אפשר להתמקד בעניין הזה, ובאמת לאכול אוכל אמיתי. ואני כל כך אוהבת את זה שאת משתמשת במונח הזה, בדיוק כמו שאני גם מדברת על זה. פשוט אוכל שאם האדמה, אלוהים ואם האדמה התכוונו שנאכל אותם, ולא שימציאו אותם במעבדה של מפעל. נכון. שמן זית, את מדמיינת את הזיתים, שאת מפיקה מהם שמן, זה פשוט כל כך. נכון. זה קיים בטבע. אני לא הסתרתי קודם, שאני בעצמי קטוגנית כבר 4.5 שנים, בעלי הצטרף אליי, קיבלתי בן אדם חדש, כאילו ירד 10 קילו, הוא ישן טוב בלילה, הוא נהיה פעיל גופנית, הוא אוהב כלבים, ופתאום הוא כזה, כאילו הוצא אותו מאיזשהו בור שהוא היה שם, והוא היה בריא בסך הכל, ועדיין בריא, תודה לאל. אני באמת, מה שהרגשתי שפעם ראשונה אני אוכלת. פעם ראשונה, אחרי השנים של הגבלת שומן, של הגבלת קלוריות, אני אוכלת, ואנשים שואלים אותי, את אוכלת את כל השומן הזה?
איך את כזאת רזה ואת אוכלת את כל השומנים, כן? אוכלת את השומנים האלה. אבל אני לא שותה את הפחמימות שלי. כאילו, על מה אנחנו מבטרים? אמרנו, אבל אנשים חושבים שסלט ענק זה בתזונה הקטוגנית, זה לא. כי בסלט שמורכב מעגבניה ומלפפון, כבר יש לנו בערך 7-8 גרם פחמימות. ואנחנו מוגבלים ל-20-30, אז אנחנו מתקמצנים על זה. אנחנו לא פוחדים מהעגבניה, אנחנו כן משלבים אותה. אבל כמו בתמונה, יש בעיקר חלבון, לא מדברת על קילו סק, לא מדברת על, על הפרזה בצריכת חלבון. יש אנשים שיש להם גם כל מיני מגבלות בריאותיות, אז גם את זה לוקחים בחשבון. אבל אדם בריא יאכל חלבונים עד לסובע. ברגע שהוא יאכל את הסטק אנטריקוט הזה, או את הפשטידת ברוקולי עם הגבינות השמנות, או את הדק סלמון בתנור עם חימה, הוא יסבע אחרי כמות סבירה. אלא אם כן, את יודעת, התחום שלך, מה שאת עוסקת בו, יהיו את כל האפורים שקוראים. כן, טוב, אנשים עם בעיה של אכילה ממכרת זה כבר משהו אחר, אבל באמת, אנחנו מדברים על אנשים, כאילו, אנשים, אפילו אנשים שסובלים מהשמנת יתר, וידוע לנו שבמיוחד הפחמימות המזוקקות, אבל בכלל, כאילו, גורמות לתחושה של רעב. ואחד מהדברים, אחד מהדברים שאני יודעת שהם מאוד טובים בתזונה קטוגנית, שזה באמת אנשים מדברים על זה שמסתובבים עם תחושת סובה מאוד מאוד נעימה. אז אני יכולה לפקוט מזה, כשבן אדם ששוקל 125 קילו אומר לי אני לא רעב, אכלתי מיד כמות הארוחות קטנה, מנשנוש בלתי פוסק, לבן אדם שאוכל שתי ארוחות ביום, ואפילו אחת, ואז אני מתחילה לצוק. זאת אומרת, אם, אני, אם הוא בא אליי והוא יותר צדיק מהאפיפיור, הוא פתאום מבצע צומות ו... צומות על צומות, לא טוב, לא טוב. אם אתה לא תיתן לגוף שלך אנרגיה, אתה תרגיש שאתה חלש, אולי יהיה לנו זמן לדבר על תופעות הלוואי, אבל חולשה וסחרחורות וירידת לחץ דם, זה חלק מתופעות לוואי בתחילת הדרך, ולכן לא צריך לדלג על שלבים. הייתי קודם כל נכנסת למצב של קטוזיס, ואחר כך מאתגרת. מה זה קטוזיס? קטוזיס זה מצב שבו שרפנו שומן, תוצרי הפירוק של השומן הם שלושה חומרים, שבגדול קוראים להם קטונים. את האציטון כולם מכירים, הוא לא משמש לאנרגיה. יש שני חומרים שהופכים אחד לשני, וגם הם מספקים לנו אנרגיה. זאת אומרת, המוח מאוד... בפחמימות יש לנו את הקטונים, נכון? נכון. כן, יש קטונים, יש חומצות שומן. זאת אומרת, הכבד הופך את חומצות השומן לקטונים, הוא לא יודע לעשות מהם שום דבר, הוא רק מספק את זה לכל הגוף, לכל התאים. אבל המוח נהנה מאוד מקטונים. יש פתאום בהירות מנטלית, אנשים מדברים על ריכוז מאוד גבוה, ומצב רוח פתאום עולה. אחרי כל האתגר הזה שהגוף חווה, שאין לו אנרגיה, אין לו אנרגיה, הוא מוצא פתאום את הדרך שלו לשרוף שומן, זה לוקח בערך שבועיים, ואז פתאום זה מתהפך בתחושה של היי כזה. הלב אוהב את הקטונים, מעדיף אותם אפילו בכלל, גם בשרירים יש עדיפות לשרפת קטונים, כי השריפה היא יותר בטוחה, ויש פחות תהליכי דלקת וחמצון. תחשבי שאם אנחנו שורפים סוכר, זה כמו נורה שנשרפת, יש כל הזמן שריפה של דלק, וזה תהליכים שצריך כאילו שהגוף מתמודד איתם. אז עם הקטונים יותר טוב. תדמיינו קטונים כמו חתיכות קטנות של שומן. זה התוצרי פירוק של השומן, שלמשל הצטון שיוצא דרך הפה ודרך השתן ודרך הזיעה, והוא לא משמש לאנרגיה, הוא עושה תופעת הלוואי של הריח האופייני, שאנשים מתלוננים עליו, אז לא צריך להתלונן, שמים איזה מסטיק ללא סוכר בפה, במקרים מיוחדים, או שמקפידים מאוד על שתייה, או ששמים איזשהו ספרי, וזה עובר, וצריך להגיד כל הכבוד, כי הנה אני הופך למין מכונה ששורפת שומן, אחרי כל השנים. תוכלי להסביר לנו השקף הזה, מה, כאילו, ראיתי את השקף הזה בכל מיני צורות של להבין, כשאנחנו אוכלים מאכלים שנראים לנו לפעמים בריאים, בעצם כמה סוכר אנחנו צורכים. נכון, אז דיברנו על פחמימות במזון, וגם צריך להזכיר שמבחינתי, מבחינת דיאטה קטוגנית, כשאת מדברת על סוכר, סוכר, טהור, או כשאת מדברת על לחם, בשבילי זה אותו דבר, יש שם יחידות קטנות של סוכר שמתפרקות כבר בלשון. אז אני תרגמתי את זה לכפיות סוכר, זה בעצם שאול מהאינפוגרמות של דוקטור אנווין, שהוא בריטי, הוא היה בארץ בכנס תזונה קטוגנית בנובמבר, גם את היית שם ופגשת אותו ואותי,
הוא ואשתו, אשתו פסיכולוגית, והיא מלמדת אותו, הם שניהם קיבלו ביחד 3 פרסים על המפעל שלהם, כי הוא בעצם חסך סכום אדיר של כסף על טיפול בתרופות לסוכרת, אז הוא קיבל איזה פרס על מפעל חיים, ויש לו 9,000 מטופלים, היא עוסקת בטיפול בתקווה, היא פסיכולוגית, תקווה שהיא נותנת לחולים שלה, והיא לימדה אותו לדבר עם אנשים. וממש עשו סימולציה, איך הוא היה פעם מדבר עם אנשים, ואיך היום הוא מדבר עם אנשים, ואיך הוא מפיק מהם את המוטיבציות. ויש לו שם אינפוגרמות. אגב, אשתו, ג'ן אנווין, גם עשתה הכשרה כיועצת להתמכרות לסוכר, ואנחנו קולגות היום, והיא גם פעילה בתחום הזה היום. מדהים, יש להם צוות שלם של אנשים ש... בעצם הוא מאוד מדגיש את הנושא של תמיכה, שהתמיכה מאוד חשובה, שזה מה שאת עושה ציפי, וכל הכבוד. ובעצם הוא לקח את ארוחת בוקר הסטנדרטית של הקורנפלקס עם המיץ תפוזים, והראה כמה סוכר יש שם, ואנחנו צריכים לזכור שיש לנו כל מיני הרגלים, יש אנשים ששותים את הקפה עם החלב, גם אני, כי אני מאוד אוהבת חלב בקפה, ולאט לאט אני לומדת כאילו, זה עניין כמותי, אצלי בתזונה הקטוגנית, חלב אפשר למי שחשוב לו, ואפשר להתרגל לכמות יותר קטנה, אפשר להציע חלופות, למשל שמנת, אבל אנחנו נדבר על שומנים ועל אולי על המיתוס הזה הגדול, שאנשים חושבים שדיאטה קטוגנית זה מפוצץ שומנים, מוסיפים שומן כבש לסטייק אנטריקוט, ועושים, שותים את הקפה, את הבולט פרוף קופי, לא צריך את זה, השומן יילקח מהגוף, יש לנו מספיק, אנחנו רק צריכים לדאוג למספיק חלבון ולמעט מעט פחמימות, אז בטח שאנחנו לא רוצים לבזבז על השתייה. מה שהדהים אותי בשקף הזה שאת נראית לי, זה שכמה סוכר יש במיץ גזר. אנשים חושבים שגזר זה ירק, שכן, כי עיקרון לאכול גזר, מי שלא בתזונה קטוגנית, לאכול גזר זה דבר בריא. אבל כשלוקחים את הגזר וסוחטים ממנו את המיץ של 10 גזרים או לא יודעת מה, ובעצם נשארים עם מים וסוכר וטעם גזר, ואנשים לא תמיד מבינים את זה, ואז הם שותים משהו שהם חושבים שהוא בריא, ובעצם צורכים המון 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 סוכר. זה בעצם מה שהשקף הזה מראה לנו, לא? לגמרי. אני חושבת שזה קורה הרבה פעמים בבתי קפה, שעכשיו פחות יש לנו, אבל אנשים יושבים עם את יודעת, עם חברים, וחברים מזמינים סנדוויץ', ואז אתה יכול להגיד לעצמך, אני לא אזמין סנדוויץ', כי אני שומר על התזונה שלי, ובא לך גיוון. אז גיוון תחפש במקומות אחרים בחיים, לא במיץ גזר. אפשר להזמין סטורט. אני תמיד אומרת לאנשים, תאכלו את האוכל, אל תשתו אותו. נכון. הורמון הסובה, הלפטין, הוא מופרש יותר כאשר אנחנו לועסים את האוכל, ולא כאשר אנחנו שותים אותו. וגם זה לא נרשם בתודעה, את יודעת, את עובדת עם זה. אז באמת אולי תספרי לנו קצת, קודם כל, למי באמת, כי למי מיהו המועמדים הכי טובים לתזונה קטוגנית, וגם קצת באמת על התופעות לוואי, כי זה משהו שאני חושבת שחשוב שאנשים יבינו את זה, כדי גם לא להיבהל מהתזונה הזאת. כן, אני קוראת להם אמיצים, אלה שמגיעים ומבקשים ממני לעשות תזונה קטוגנית. הם יודעים למי הם באים, אז הם כבר מגיעים מוכנים, הם שומעים מאנשים אחרים, זה הרבה פעמים בעבודה, אתה פוגש אנשים או במשפחה, אנשים שעושים את זה. למי זה הכי טוב? ללא ספק, לחולי סוכרת. סוכרת סוג 2, כי סוכרת סוג 1, אני לא יודעת אם אין לנו זמן לדבר עליה, אבל היא אתגר, זה לא שאי אפשר, כבר יצא לי לפגוש כמה וכמה מטופלים שהשתפרו ללא העקר, ממש לפני כמה זמן מטופל עם סוכרת טייפ 1, סוכרת נעורי, מה שנקרא, הודיע לי שהוא נפרד מהמשאבה שלו, אחרי תקופה של כמה חודשים בתזונה קטוגנית, שזה די מהר קורה, זאת אומרת, בסוכרת את תראי את הדרמות, תראי עד כדי רמה של מסוכר 300 ל-90 בתוך יממה או 2, אמרנו שחשוב להגיע בהתחלה, כי מי שיש לו כבר עמידות מאוד מאוד משמעותית לאינסולין, הוא לא יראה את הדרמות האלה, הוא יחווה את כל הקושי של כניסה עד שהגוף שלו ישרוף שומן, הוא יוציא לו את המיץ, כאילו זה יהיה לחוות את כל תופעות הלוואי שתכף נגיע אליהם, אבל סוכר זה בהחלט התוויה ממש ממש, אני אומרת לרוץ אליי, כאילו
מי שיש לו סוכרת. אני באמת מכירה אנשים עם סוכרת מסוג 2, סוכרת מבוגרים, שהפסיקו לקחת את זה, כאילו לא היו צריכים, הגיעו למצב, זה לקח זמן, כמו שאת אומרת, אבל הגיעו למצב שכבר לא היו צריכים אפילו לקחת את התרופות שלהם. כאילו, נכון. יכלו להפסיק לקחת תרופות. כל עוד שאתה אומר, שהוא... תזונה קטוגנית, כן. כן, יש לי מטופל שאפילו לא יקחים עם תזונה קטוגנית, זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לפחד, אנחנו לא צריכים להרגיש שאנחנו תחת איזשהו שעון חול שנגמר לנו. הרי אכלנו כל כך הרבה פחמימות לפני כן, ועכשיו אנחנו לומדים לאכול פחות, וזה תהליך. ואני עובדת עם מה שיש, זאת אומרת, זה לא שבאים לדיאטנית שמצטיינים ומשוויצים, באים גם כשקשה. אז יש לי מטופל שהוא כמה חודשים אצלי, הוא התחיל עם סוכר 300 עם A1C, שזה המדד לאיזון הסוכרת שכולם אולי יודעים, 12, שזה מאוד מאוד גבוה, כשהנורמה זה... זה מטורף גבוה, וואו. 5-7, והוא היום A1C 6, והוא בלי טיפול תרופתי, תוך כמה חודשים בעצת רופא, זאת אומרת, זה לא שאני עושה דברים כאלה, החלטות כאלה לבד, אני בעצמי, אני חושבת שכשאני התחלתי לטפל באנשים בתזונה קטוגנית, היו כמה לילות שלא ישנתי, מרוב העומס הנפשי הזה, אבל כשבאמת יצאתי למסע האישי הזה, ותוך שבועיים הרגשתי בן אדם חדש, בכל המסע הזה, כי למדתי דרך זה, הדברים שאת אומרת, ציפי, לא לעשות אפילו דומה, זאת אומרת, לא לאכול את הקמח שקדים והמאפים האלה, אני למדתי על הגוף שלי, על בשרי, למדתי שכשיש עוגה כזאת ועוגה כזאת ולחם כזה, אז אוכלים כל הזמן כי יש, וזה לא עובד. אז הנושא השני שהוא באמת חשוב בתזונה הקטוגנית, שהוא מאוד בהתוויה, זה ירידה במשקל. יש מחקר שנקרא A2Z, שהוא לקח את הדיאטה הקטוגנית, והשווה אותה לעוד 3 דיאטות נפוצות, וראה שהתוצאות של הירידה במשקל הן הרבה יותר טובות. עכשיו, זה לא באמת שאפשר לאכול הרבה יותר בתזונה קטוגנית, זה איזושהי פנטזיה, זה לא באמת שאת יורדת 4 קילו בשבוע, אי אפשר, אי אפשר לרדת. תחשבי שבתזונה קטוגנית את אוכלת אוכל שהוא עתיר קלוריות, אבל את לא אוכלת שאת לא רעבה. ואין כזה טריק, את לא יכולה כל הזמן לנשנש את הגבינה הצהובה ואת הפיצוחים שזה בקטע האפור. שזה איפה החבר'ה שלי, כאילו של הבעיה עם האכילה הממכרת, באים ככה לשים את לא להפסיק לנשנש. אבל הרבה אנשים שבאמת מנסים את התזונה הקטוגנית מדווחים, שהרמת, כאילו, בשביל ירידה במשקל, שהם גם פשוט לא חייבים לאכול כל כך הרבה, שהם בתזונה קטוגנית. נכון. את לא, אין לך אין סוכרת, נכון, עדינה? לך באופן אישי? לא, אני יצאתי לחיפוש הזה בלי מטרה. פשוט רציתי להשתכנע שכל מה שלמדתי עד אותו רגע, הוא לא בהכרח נכון. ויצאתי לכנסים בארץ ובחול, בעיקר בחול, התוודעתי לכל מיני אנשי מחקר ורופאים ודיאטנים ואנשים שמטפלים באלפי אנשים, זאת אומרת, בממדים הרבה יותר גדולים ממה שאני צברתי, כי אני צברתי ניסיון עם מאות מטופלים ופתאום שמתי לב מה קורה להם, אבל הייתי חייבת לעשות את החיפוש הזה ואת ההתנסות בעצמי, לראות, להיווכח שאני יכולה להיות צבעה בלי הפחמימות, בלי הלחם שאמרתי לאנשים לאכול כל 3 שעות. כן. זה הפוך, זה פשוט הפוך, זה לקחת הפירמידה ולהפוך אותה. ממש. כשכל ילד בבית ספר לומד, אנחנו משנים את זה, וזה זה דורש אומץ, זה דורש לפרוץ את הגבולות. אני חושבת, אני קוראת לעצמי לחשוב מחוץ לצלחת, כי... יפה. אם אנחנו נעשה את אותם דברים, הרי יש איזה מחקר שיצא לדרך של דוקטור שרה הולברג, שיש לה כל מיני הרצאות בטד, ששווה להקשיב, היא מנהלת איזשהו מרכז קטוגני בארצות הברית, והיא יצאה למחקר לא קליני, שימשך 5 שנים, יש כבר תוצאות של 2, היא מראה שבמרכזים הרגילים, בטיפול הקונבנציונלי, אנשים לא משתנים. אלה שמאוזנים טוב דווקא, אלה מחמירים אפילו, למרות עודף טיפול תרופתי, ואנשים שבקבוצה קטוגנית, 94% מהם ירדו מאינסולין או בכמות או שנפרדו מאינסולין לגמרי, A1C ירד ב-17%,
הם ירדו במשקל משהו כמו 10%, שנתיים מעקב כבר יש. כבד שומני השתפר ללא הכר, אז עוד איזושהי המלצה למי שיש כבד שומני. דיווחו על שינה יותר טובה, שאלה שבקבוצה הרגילה דיווחו על הפרעות שינה, על החמרה, כי אנחנו נמצאים באיזשהו מסלול של חוסר שינה, בטח שבתקופה כזאת של קורונה, אנשים פחות ישנים, יש להם יותר דאגות, יותר חרדות, זה משהו הורמונלי, זה משהו ששייך לגיל. אנשים בקבוצה שהם היו ממוצע 8 שנות סוכרת, זאת אומרת שהיו שם אנשים עם 20 שנות מחלה, הם גם שמרו על הירידה במשקל, גם דיווחו על שובע וגם דיווחו על שיפור בשינה. תמונת הדם שלהם השתנתה ללא הכר, שימור של דפיפות כלייתי, יש כמובן את הנושא של הכולסטרול שאנחנו לא ניכנס אליו היום, אבל יש מה לעשות גם אם הכולסטרול עולה. זה מחזיר אותנו למיתוסים. המיתוסים בתזונה קטוגנית, אחד המיתוסים המרכזיים זה להמיס שומן. אני שוב אומרת, אנחנו רוצים להגיע לשומן של הגוף, אז אנחנו צריכים לשרוד את גלי הרעב האלה, שבעצם אם בא לי משהו, אני לא ימות ולא אשתגע אם אני לא אגש למקרר עכשיו, זה כל כך זמין לי. אז אומר, זה לא כאילו לשפוך כמויות אדירות של שומן על האוכל וכל זה, אלא פשוט לבחור את המאכלים הטבעיים, החלבונים, יותר שומנים, לא לפחד משומן מן החי, זה מה שאני אומרת, זאת אומרת, אין צורך לפחד משומן ברגע שהוא מגיע ממקור טבעי והוא לא מעובד, וכולל שומן מן החי, וזה כאילו עם הדל פחמימות וביחד, ואז בעצם הגוף מתחיל לשרוף את השומן שלו, את מאגרי השומן שלו. יש אפילו מחקר שמראה שלמרות שאנשים אוכלים שומן רווי, רמת השומן הרווי בדם שלהם, זאת שמזיקה, היא יורדת. ודווקא עם אכילת פחמימות אתה פתאום רואה עלייה ברמת חומצה פלמיתית, שזו חומצה שהיא מזיקה לבריאות. יש כל מיני מחקרים, יש כל מיני אנשי מקצוע ששווה להקשיב לפודקאסטים שלהם, שווה לקרוא את הספרים שאני קראתי איזה 4 ספרים גדולים באנגלית, ממש חוויה, את פשוט קולטת שמשהו פה לא עבד נכון, הרי בשנות ה-80 הוציאו את פירמידת המזון, ומאז כולנו יותר שמנים, יותר חולים, וצריך לחשוב אחרת קצת, אז לא להמיס שומן. כי בדיוק בנקודה הזאת שיש לך גל של רעב או של כמיה, שזה קורה בהתחלה בעיקר, חכה, תשתה קודם, כי השתייה מאוד חשובה בדיאטה קטוגנית, תכף נדבר על זה אולי, כי זה דיאטה שקצת מייבשת, אבל אם אני שותה כוס קפה למשל, אם אני שותה כוס תה, אם אני שותה מים אפילו, הגל הזה תוך כמה דקות הוא יעבור, כי בדיוק הרגע מי שצם ביום כיפור מכיר את זה. יש את הרגע של האי-נוחות, זה הרגע שנוצרים הקטונים. ואם אני אחכה, הקטונים יסדרו לי את ההורמונים של הרעב, ואני לא אהיה רעבה. אז בואי תדברי איתנו באמת קצת. קודם כל, מאוד חשוב לציין שאת התזונה הקטוגנית, מי שחושב לעשות אותו או להתחיל אותה, חשוב לעשות את זה עם גורם מקצועי, כמו עדינה. וכדי באמת לעשות את זה נכון, כי יש דרך נכונה לעשות את התזונה הקטוגנית, אבל אנשים שעושים תזונה קטוגנית, לפעמים בהתחלה מרגישים קצת לא טוב, בואו נודה בהם. אבל אני יודעת שזה זמני וזה עובר. אז מה הן אולי התופעות לוואי הכי שכיחות בהתחלה של תזונה קטוגנית שעוברות אחרי, כמו שאת אומרת, בערך לוקח בערך 2 שבועות, נכון? כן, אנחנו לוקחים טווח ביטחון של 2 חודשים במגבלות מסוימות של אנשים עם טיפול תרופתי שלא מאפשר לנו להיות ככה שעננים, או כל מיני דברים שאנחנו יודעים שנניח אם היה פעם אבנים בכליות, או זה חשוב לדעת, או אם היה גאוט, אז הם צריכים ליווי יותר צמוד, ויותר לקחת טווח ביטחון של 2 חודשים, וגם אם אתה לא בקשר עם הדיאטנית, שזה מאוד חשוב להיות בקשר איתה, קורונה, לא יודעת מה, נסעת לחול, יצאת מהתזונה ואתה חוזר עוד פעם למוטב, אתה צריך לזכור את זה, אתה צריך לזכור את החודשיים האלה שמגדירים בספרות ומגדירים בכל האנשים שיש להם ניסיון עם זה, שאתה צריך לעשות מה שאמרו לך בהתחלה בשביל להימנע מתופעות לוואי. אז תופעות לוואי מרכזיות זה עייפות, חולשה, סחרחורות, זה נקרא מין קטופלו, אתה מרגיש קצת חולה.
שזה די מביא לך שאתה... למה, אני קוראת את זה גמילה מסוכר. נכון, אתה מרגיש מיה למתוק, זה חלק מתופעות הלוואי. אתה מרגיש קצת עצבני, אתה מרגיש קצת תסמונת דב מסתית גם לגברים, אתה מרגיש עצבן. פוגינס, מין הרפול כזה, לפעמים כאבי שרירים, עצירות, כאבי ראש. זה נובע מה... הזכרנו קודם שאנחנו, אין לנו דלק, וגם בגלל שאנחנו מאבדים די הרבה נוזלים בדיאטה קטוגנית, כי אינסולין זה הורמון שגורם להגירת נטרן בכליה, ונטרן אוגר מים. אז ברגע שאנחנו... למלח בעצם. מלח, הגרת מלח, מלחים, יש כל מיני מלחים. כי יש שלגן גם, ואינסולין זה הורמון כזה מיוחד. בעודף אינסולין אנחנו נחווה, נהיה נפוחים. אני יכולה לזהות את הבן אדם שמטופל באינסולין, איכשהו נכנס מהדלת. נפוח ומאוזן. הוא כולו מים. אז חלק מהירידה הדרמטית במשקל שאנשים חושבים שהיא תימשך גם forever, זה העיבוד נוזלים. כי יורד אינסולין, אתה מאבד נטרן בשתן ויחד איתו את הנוזלים שלך, ואם אתה לא מחזיר את הנטרן כי אתה פוחד, ויש סיבה טובה לפחד, כי יש אנשים שהם צריכים להיות מוגבלים בנטרן בגלל כל מיני סיבות רפואיות. אבל אדם בריא צריך לזכור שהוא צריך לתוסף מלח. תכף נדבר על המלח, מה פותר את זה. אבל אם אני לא מתוסף את המלח, אז הגוף מסדר את זה, כי מלח זה משהו שהוא חיוני. אז הוא מפריש הורמון שאוגר את המלח, ושולח דרך השתן את השלגן ואת המגנזיום. אז לכן אני ממליצה ליטול מגנזיום כתוסף, כי הוא גם חשוב לפעילות האינסולין. הוא גם חשוב, הוא גם אנחנו לא צורכים אותו בארץ מספיק, וגם יש מים מותפלים ב-85% מהאזורים. וגם בגלל שהדיאטה הקטוגנית היא מאתגרת מבחינה של כל המינרלים האלה, של השלגן, שזה עוד סיבה. טיפה, כאילו, המאזן של המלחים קצת לוקח לו זמן להסתדר, בעצם. נכון, גם, אני לוקחת חודשיים עד שהגוף עושה את האדפטציה שלו, ואם אתה רוצה לצאת למסע הזה, את כל כך מרתק הזה, זה ייקח לך זמן עד שתבין מה אתה, מי אתה, כמה עגבניה טוב לך לאכול, כמה מלח אתה צריך. בחורף אני ממליצה, עכשיו זה כבר עוד מעט מתחיל להיות עונת המרקים, אז אפשר להכין מרק מציר עצמות, או מרק עוף צח, או אפילו מרק ירקות צח, רק לא המרק התחון הזה, כי אז יש הרבה פחמימות במרק, אבל המים של המרק מכילים את כל המינרלים, למשל אם אני שמה שם הרבה ירק, אז זה מפריש הרבה השלגן, והשלגן הוא חשוב, הוא חשוב בהתקפצויות של השרירים, הוא חשוב לפעילות של הלב, הוא חשוב ללחץ הדם, זה חשוב הדברים האלה. אז הייתי אומרת מים ומלח, זה שני דברים שבגדול, לא לאכול מעט מדי, לא להתפתות, לא להיות יותר צדיק מהאפיפיור, לא לאכול מעט מדי, כי זה עושה לך חוסר אנרגיה. אתה מרגיש חוסר אנרגיה, תיקח 3 ביצים, תאכל אותן. 3 ביצים קשות, או שתאכל, תאכל אוכל. אתה לא מגבילה את מספר, כאילו בקטוגני אין הגבלה של מספר ביצים ביום, נכון? אני לא מגבילה. נכון. תראי, זה חשוב בשביל לגוון, בעיקרון אם את רוצה לתפוס את זה, תאכלי חביתה בבוקר, חביתה בערב, ובאמצע תאכלי איזשהו עוף, בשר או דג, ותצרפי לזה קצת ירקות, או שחצי צלחת חלבון, חצי צלחת ירקות, זה כבר כאילו מסדר לך. העניין הוא שבתזונה קטוגנית יש גם את כל מה שנקרא אפורים, שפה כאילו, אם יש אדם עם התמכרות לאכילה, אז אני צריכה כאילו להפנות אלייך שהוא יקבל ממך את ההדרכה, ולהפך, אז כאילו, נניח, אם אני אגיד, אתה יכול לאכול עוגה קטוגנית, אז מה יש בעוגה קטוגנית? איך מכינים עוגה קטוגנית? מכינים, יש לא מעט מתכונים. מכינים עם קמח שקדים, אז קמח שקדים יש בו פחמימות. ברגע שאנחנו חורגים מהתמונה הזאת היפה שראינו, אז מתחיל הירקות, זה מקור עיקרי לפחמימות. יש לנו את כל השקדים, מגוזים, בוטנים, שאולי אם נראה עוד איזה שקף אחד, יש אתר שנקרא דיאט דוקטור, שכל מי שאני מלווה אותו, אני מזכירה לו, אני ממליצה לו להיכנס אליו. אז דיאט דוקטור הוא אתר ענק, הוא חינמי ברובו, אנשים יכולים לשלם כסף ולקבל איזושהי תוכנית מוסדרת, ממליצה גם לדיאטנים שרוצים להיכנס לתחום הזה, ואני קוראת להם בהמוניהם, כי אני מרגישה קצת בודדה בשטח, אפשר לקרוא שם מאמרים, אפשר לראות שם סרטונים, אפשר ממש תחת כל נושא, למשל צרבות, למשל שחלה פוליציסטית, כל מה שאת חושבת עליו, שומני אדם, יש לך מאמרים רציניים, מאמרים של מחקרים קליניים, של
ממש אתר גדול. מה שאני מפנה... נראה לי החיסרון היחיד לישראלים על האתר הזה זה שהוא באנגלית. כן, אבל יש תרגום, אפשר לעשות תרגום, וגם הולכים בדפדפן השמאלי, עד למטה יש את הוויז'ואל גיידס, ואז את מקבלת תמונות. יש לך בפירות, יש לך בירקות, יש לך במשקעות, יש לך פה, בחרתי להראות את הפיצוחים, כי פיצוחים זה אחד הגורמים שמעכבים ירידה במשקל, כי אני לא מכירה אדם שיכול לאכול מעט מהם. ולכן אם יהיה לי בבית גם, גם, גם וגם, אז אני ארצה לפתוח שולחן ולאכול כמות אדירה. אני כן אומרת שבהתחלה זה יכול להיות באמת לעזר, כי אדם שיוצא להרבה שעות מהבית ולא מתאפשר לו לאכול את הארוחה בזמן, זה יכול טיפה לעזור בהתחלה, בעיקר בהתחלה. אחר כך מרגישים יותר ביטחון עם המרווחים האלה שבין הארוחות. מה אנחנו רואים בוויז'ואל גיידס האלה? אנחנו רואים משהו שעובד על זיכרון צילומי, אני מיד קולטת שבשמאל יש את המזונות הדלים יותר בפחממות, הם מסומנים בירוק, כמו רמזור, וכתוב לי כמה פחממות ל-100 גרם, כך שאני יכולה להשוות ביניהם, בין הסוגים השונים. בימין... חשוב לדעת בקטוגני זה כאילו לא סופרים קלוריה, סופרים פחממות, כאילו הולכים, זה לא משנה אם האוכל משמין יותר, להפך, הרבה פעמים זה דווקא המזונות ה... כאילו היותר שמנים שאנחנו רוצים אותם. אני גם מסכימה איתך לגבי האגוזים, אגוזים טבעיים, שזה הרבה פעמים יכול להיות ארוחת ביניים, לדוגמה, אנשים שרוצים לעשות חודש בלי סוכר וקמח, וחושבים מה אני אוכל בתור ארוחת ביניים. אגוזים יכול להיות באמת פתרון טוב, רק צריך לא להתפרע עליהם, כי כמו שאתם אומרת, אבל בהחלט חופן קטן של פקנים, או שקדים, או אגוזי מלך, הרבה פעמים זה ממש פתרון מצוין. מה שאנחנו רואים בשקף הזה עוד, שמימין יש לנו את מה שלא רלוונטי בתזונה ומסומן באדום, למשל הקשו והפיסטוק הם פיצוחים, אבל הם פחממתיים, ולכן הם לא נכללים. אני מפנה הרבה לכל מיני אתרים וכל מיני מקורות מידע, אפליקציות שאפשר לנהל שם את מה שאתה אוכל, כי מאוד קל לצבור את ה-20-30 גרם פחמות, אם אני אוכלת 100 גרם פקן ביום, ואם אני אוכלת עוד חצי קילו ירקות, שזה לא הרבה, זה 2.5 כוסות, אם זה על פני 3 ארוחות, אפשר להגיע לכמות גדולה מדי של פחמות, שלא תתאים לבן אדם בשביל המטרה שהוא הציב לעצמו. אפשר לאכול פטל וטוטים, וכל מה שאני אומרת שאפשר, וקוקוס וכל מיני חמאות, בטחינה ואבוקדו, ובכל זה יש פחמימות. אז צריך לזכור שזה לא השקף שראינו בהתחלה, סטייק מכיל 0 פחמימות, טונה 0 פחמימות, ביצה 0.5 גרם פחמימה. אז חביתה מ3 ביצים זה 1.5 גרם של פחמימות. וזה נכון מה שאמרת, לא לשים לב כל כך לקלוריות אני שמה לב, אני כן, יש משמעות לקלוריות, אתה לא יכול לאכול 4,000 קלוריות ביום ולצפות לרדת במשקל. נכון. על פי הרעיון הזה של לתת לאנשים את הכלים האלה של לספור את הפחמימות, חוץ מאשר להקליד לאפליקציה או לנהל איזשהו רישום בצורה שנוח, הפקתי איזשהו מדריך כזה שהוא על פני עמוד וחצי, שבעצם מחלקת את המזונות לדלי פחמימות, כאלה שצריך להגביל אותם בתזונה קטוגנית, וכאלה שצריך להגביל מאוד. כולם רלוונטיים בתזונה קטוגנית, ואפשר לשלב אותם בתזונה קטוגנית. אנשים חושבים שאדום זה לא. אדום זה לא, כי זה כן, אבל במידה מאוד קטנה. למשל, אם ניקח טחינה. טחינה זה שומן שהוא בסדר, כאילו לא כמו שמן זית או לא כמו אבוקדו, כי אלה הכי בריאים. אבל טחינה אפשר, השאלה באיזה כמות, יש אנשים ששמים 4 כפות טחינה בסלט גדול, וזה כבר בורח להם מכמות הפחמימות, נורא קל לטעות, ולכן אני מתחברת למה שאתה אומר, תעשו את זה בצורה מההתחלה, כאילו תעשו את זה מההתחלה עם איש מקצוע, ותעשו את זה נכון, למה לחוות את כל תופעות הלוואי של ההתחלה סתם, ולא... לא לחוות הצלחה, היא חשובה. כדי להגיע לתוצאה, כן. כי זה תמונה שצריך להיות, במיוחד בהתחלה, עד שמתרגלים, די מוקפדת. היא צריכה להיות מוקפדת, היא די חתונה קתולית, אני חייבת לומר, כי ברגע שחוזרים לאכול פחמימות, אז הגוף, ברגע שאני אוכלת סתם, דוגמה, אכלתי קלח תירס,
תמים. אז יש בו יותר מדי פחמימות, זה מקפיץ לי, כל הבדל של 5 גרם פחמימות ביום, יכול להעביר אותי ממצב של שריפת שומן, למצב של שריפת סוכר, כי כל פעם שניתן לגוף סוכר, א', הוא יסיע אותו מאדם לתאים בשביל שהסוכר לא יעלה, כי אנחנו רוצים כל הזמן שיווי משקל ולשמור על רמות סוכר תקינות, וב', הוא יעדיף לשרוף אותו, כהתחלה, כי אין לו מקום לאגור אותו. ואז אני עוד פעם אחווה את כל התסמינים של ההתחלה, שהזכרנו קודם, שאנשים שהם במצב יותר מאתגר בריאותית, זה אפילו יכול לסכן אותם. ואפילו יכול לעשות להם... את אומרת, ואני חושבת שזאת נקודה מאוד מאוד חשובה של האנשים שמתעניינים בתזונה קטגנית, אם אני מבינה אותך, נכון? אני אומרת, בקטע הזה, אין כזה ימי, זאת אומרת, חייבים להתמיד, חייבים להיות מאוד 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 עקביים בתזונה הזאת. לא לצפות לפתוח את הגבולות, זה לא מועיל. אם כבר, אז להוריד את כמות הפחמות, שרואים שלא מצליחים. הנטייה היא באמת, שאתה רואה שאתה לא מצליח, אז אתה... מתייאש, ואז אתה פחות מקפיד, וזו טעות נפוצה. אני חושבת שגם את אומרת, אין צ'יט דיי, זה לא כדאי. לא כדאי לעשות צ'יט דיי. זה לא נורא כשאתה... אני יכולה להגיד לך על עצמי, שאני ב4.5 שנים, אולי חרגתי 4 פעמים, אני לא מרגישה את זה. אין לי טלטלה, אני לא נהיית חולה, אני לא מרגישה אחרת, אני לא מודדת כל יום קטונים. גם, אולי מדדתי 4 פעמים קטונים, קטונים זה לא מטרה. זה לא מטרה, אם אתה מרגיש טוב, אתה יורד במשקל, סוכר מאוזן, אתה יכול להיות גם על דל פחמימות, ולא בהכרח קטוגני. קטוגני יש לו. אני חושבת שאנחנו לא יודעים עוד מספיק כמה יתרונות בריאותיים, על כל מה שתיארנו קודם, אבל זה לא משהו שאני לא אשחרר ממנו, שהרבה אנשים יש להם 20 שנות סוכרת, לא נכנסים לקטוזיס, אבל סוכר שלהם מאוזן, הם הורידו לחץ דם, נפרדים מטיפול תרופתי, הכל מעולה. בעצם את אומרת שמספיק אפילו אנשים שאוכלים, פשוט מורידים באופן משמעותי את כמות הפחמימות שהם אוכלים, והם כבר נהיים הרבה יותר בריאים. כן, כאילו זה לא שחור לבן, למרות שזה נראה ככה, זה גם נראה ככה, זה גם, זה חלק מהיתרונות של הדיאטה, שאתה לא מסתבך, את מאוד ברור לך מה כן ומה לא, וזה עוזר, זה עוזר, גם את מכירה את זה. לגמרי, כן. אנשים עם בעיה של התמכרות למאכלים מסוימים, אני תמיד אומרת, אם זאת לא אופציה, זאת לא בעיה. נכון. אם יש התלבטות, אין התלבטות. זה לגבי אם אתה חושב עכשיו לאכול או לא. אם אתה מתלבט, כנראה שאתה לא רעב. תשתה כוס מים, תשתה כוס קפה, תעסוק במשהו אחר. באמת אני חושבת שהדיאטה הקטוגנית מפנה אותנו לעסוק בדברים יותר חשובים. אז זה תהליך, התהליך הוא חשוב. התמיכה לדעתי היא קריטית, זאת אומרת, מה אומר הרופא שלך, מה אומרת בת הזוג שלך, אם יש לך איזושהי קבוצה שאתה יכול להשתייך עליה, כמו הקבוצות שאת מארגנת, לעשות איזשהו משהו שאתה תדע שאתה עושה את זה נכון, ושאתה עושה את זה מדויק, ולשים לב מה עוד, לא רק הירידה במשקל, האם אתה מרגיש יותר טוב. נכון. זה מסע, בעיניי הוא מרתק. לגמרי. כל פעם אני מרגישה שהוא טיפה יותר טוב. המצב הזה של להיות קטוגני. אז הנה יש לכם על המסך את הפרטים של עדינה בחר, דיאטנית קלינית ומומחית לתזונה קטוגנית. אם אתם רוצים לקרוא עוד על התזונה הקטוגנית או לקבל ממנה רעיונות ומתכונים, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלה. עדינה, אני רוצה להודות לך על הזמן שהקדש ועל המידע העשיר והמעניין והמרתק שסיפרת לנו אודות התזונה הקטוגנית. ונאחל לכולם המשך יום נעים, ואנחנו תמשיכו לעקוב בנובמבר מתוק ללא תוספת סוכר. ספרו איך הולך לכם, אם אתגרתם את עצמכם והחלטתם לנסות חודש ללא תוספת סוכר, אז שתפו אותנו, ספרו לנו איך הולך לכם בקבוצת הפייסבוק שלנו, ואנחנו ממשיכים להיות בקשר, להתראות.